אז מה יוגב, מתרגש? באמת שכן, כל שבוע משהו חדש. שבוע שעבר היה מצלמה, שבוע מערכת עשן, שבוע הבא נחלק סוכריות באוויר, ועוד שבועיים נשלח צנחן באוויר. יאללה, שחק אותה. בהצלחה. שלום עדן. אז מה יוגב, איך היה? כל כך מהר הולך? יש. אני רוצה לבדוק עכשיו, באמת... תעבור לו טוב. למי היה יותר עכשיו?